זה הסיום של העבודה. רבותיי, יומיים עבודה מאוד קשים. זה הסיום של הציפוי האפוקסי. אתם זוכרים פה היה חור מאוד גדול. אחרי היציקה וצביעה. בצבע לבן מבריק יפה. שימו לב לברק, לגימור, לרמה, לרובע מסביב. אין מילים, אין מילים. פשוט ברמה גבוהה מאוד. רמה גבוהה מאוד. רמה גבוהה מאוד. רמה גבוהה מאוד. מאמן. מאמן. וואו. אין דברים כאלה בעולם. אין דברים כאלה בעולם. אין דברים כאלה בעולם. שימו לב. עוצר נשימה. עוצר נשימה. עוצר נשימה. מאמן. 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 בא לי לבכות. מרוב שזה יפה. מאמן.